מלאך בציפורת, כל אשר עשה ישראל לאמורי, ויעבור מואב מפני העם, מאוד ירבו ויקוץ מואב מפני בני ישראל, ויאמר מואב אל זקני מדיין, אתה ילחכו הקל את כל זימותינו, תלכו רשו את ירק השדה, ובלך בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. אמן. וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור ותורה שעל הנהר ארץ בן עמון לקרוא לו לאמור הנה What